Exactamente. בין העמודים האלה יש חלונות, נכון? זה הקבניין. יפה. אם אני הולך לחנייה, אז הקבניין, הקיר היצוק מתחתן לרגליים שלי, הוא 20 סנטימטר פנימה, הוא לא ממשיך את הקבניין. הוא יותר לכיוון בשערי ניקנור. החוץ, אתה צודק. זאת אומרת, שאם אני מוריד פה טריס, אני רוצה שהוא ייגע בקיר בטון, אז הוא לא בקו של החלונות, בולט החוצה. אם הטריס נופל במקום אז הוא באוויר, אין לו סטופר. אתה בא, אתה רוצה להיכנס, אתה דורך באוויר. אוקיי, אין בעיה, אני רוצה שתיקח בחשבון שזה לא בקו של החלום, לא? זה לגבי היתר, זה מה שהוא שואל כנראה. זה נקודה לעיון חר. שתי הנקודות האלה הוא יהיה לגבי הנקודת שבר והכלי של החנייה. Come on.
שונים שיהיה סימון של מטר מעל גובה הריצוף כדי שמשם לא נוכל למדוד למעלה. Okay. Okay. So,
אני יודע שאול עושה את זה עמדה, אז כנראה שכן. כן. אנחנו בכל מקרה... אנחנו בכל מקרה מביאים שאול מודד. נעשה ביקורת על זה, כן, טוב. אומר שבשאול, כן, אני איתך. לא, רק זהו, הנושאים האלה, רגליים ועץ, הכל צריך לתת על הניגוד. Hey, all right, come back.
טורניר בטורקיה. יש לי סטיק של האינטרנט, יש לי לוקט מסך. לוקט מסך, מה?
Thank you.
Second ball! Allez, attends, attends!